אני ממתינה לכם קצת, כרגילי. איזה כיף, לירון, בוקר טוב, סנונית, את סנונית ראשונה, מאמי. מגניב שאת פה. תכתבי לי מה שלומך, פליז. זה כיף. היום אני הולכת לדבר על משהו מגניב ומאתגר. תינה לכם בשקט שלי. אוקיי. אז אני אתחיל. לירונוש, גם אני אצלי, גם אני התחלתי בחמש בבוקר, אבל לא באותו פורמט, אני בטוחה. היה לי דווקא שלווה ואחר כך הליכת בוקר. טוב, תשמעי, כל אחד ותקופת ההורות שלו, אם יש לו אחת כזאת. אז אני מקווה שיהיה לך עכשיו ככה כמה דקות ניכנס למשהו שהוא בינך לבינך. טוב. אז אני אתחיל, וכל מי שמצטרף, אני אשמח, וכמובן אפשר לראות אחר כך, מההתחלה. אז אנחנו היום, במסע שלנו, כן, מסע היחסים שלנו, היום אנחנו נדבר על מה בין לבלגן את הארון לעוגן פנימי, שזה באמת, מה זה, למה התכוון המשורר? אז הנה, תכף. נפרוס את הדברים, שניונת. רגע. מי שנמצא פה, אני אשמח שהוא יכתוב משהו כדי שאני אראה שאתם פה, כי אני לא ממש רואה, אלא אם כן יש תגובה. זה יהיה כיף לדעת שיש פה עוד מישהו. אוקיי, אז במסע שלנו, שקשור למערכות יחסים, אנחנו לומדים כל שבוע עוד משהו קטן על כמה בעצם הכל תלוי בנו, וכמה המצב שלנו בחיים, והיעדר הציפיות, או המתת הציפיות, או המתת התוכניות, או כל הדברים האלה, תורמים ליכולת שלנו לקיים קשר אותנטי בכאן ועכשיו. והיום אנחנו נסתכל על עוד רובד. היום אנחנו נסתכל על שני, זאת אומרת, על היבט מסוים שיש לו שני חלקים. אחד זה באמת העוגן הפנימי, ואני רוצה רגע להתחיל בזה ולדייק את זה. כשאני מתכוונת לעוגן פנימי, אני מתכוונת לכך שאנחנו צריכים להיכנס לתוך יחסים מתוך מקום שאנחנו מעוגנים בתוך עצמנו.
זאת אומרת, אם אנחנו כבר מבינים, כן, לפעמים אנחנו מבינים במיין וזה עוד לא קל לנו לבצע, אבל עדיין אנחנו מתחילים, אנחנו כל פעם לוקחים את זה עוד שלב, אז אם אנחנו מעוגנים בתוך עצמנו, אז ברור לנו שהאחר לא יביא לנו את האושר, או במילים אחרות, המצב שלנו, התחושות שלנו, ההרגשות הפנימיות שלנו לא מגיעות ולא תלויות באחר, לא בהתנהגות שלו, לא במה שהוא חושב עלינו, לא במה שהוא לובש, כן? הוא לא. כמובן שהוא כן מראה. זאת אומרת, הוא משקף עבורנו, האחר, לא, ולא משנה כרגע אם אנחנו מדברים על יחסים אינטימיים או לא, אבל כמובן אנחנו לוקחים בחשבון שאנחנו מתרכזים פה ביחסי זוגיות, למרות ששוב זה יכול להיות באמת כל סוג של יחסים אחר. האחר, נכון, הוא לא אחראי על האושר שלנו, ולא תפקידו לגרום לנו לאושר או למלא את הציפיות שלנו והצרכים שלנו. דיברנו על זה בלייב הקודם, מי שלא הקשיב ללייב הקודם, הוא היה בנושא סופר משמעותי על הצרכים so called שלנו והציפיות שלנו במערכות יחסים, אז תחזרו שבוע אחורה, ביוטיוב יש הכל. ובעצם הקיום שלו בחיים שלנו, מעבר לפן, כן, ברור שיש מימד של פן והכל סבבה, אבל יש לו גם מטרה, לנוכחות של אותו אדם יש מטרה בלקדם אותנו, ובעצם הוא המראה. וכשהוא לוחץ לנו על נקודות רגישות, אנחנו יודעים שיש בתוכנו משהו שמבקש להתנקות, כן? מי שמשתמש בשיטת האופונופונו, או בווריאציה היהודית קבלית של האופונופונו, שאני עכשיו נחשפת אליה, וזה מדהים, כי זה בול אחד לאחד אותו דבר, כן? אין הבדולח, באמת, זה מדהים, זה אחד לאחד, אבל כן, כל דבר שמופיע בחיים שלנו, הוא סימן שיש בתוכנו איזה חלק שקורה, מבקש להתנקות, מבקש לעלות על פני השטח ולהתנקות, וכן, זה יכול להיות אותו דבר שוב ושוב, כי יש לכל אחד מאיתנו כמה שריטות מאוד מאוד עמוקות שמבקשות לצאת אל פני השטח, ואם לא נעשה את העבודה הזאת, זה לעולם לא יקרה. אי אפשר לנקות את המראה, אתם זוכרים, דיברנו על זה כמה פעמים, אי אפשר לנקות את המראה, אפשר רק לנקות את הדמות שמשתקפת במראה. אז כן, העוגן הפנימי שלנו צריך להיות התהליך הפנימי. זאת אומרת, כשאני נכנסת לסיטואציה זוגית או אינטימית, לא משנה, אינטימית, אפילו באמת, אפילו זה יכול להיות עם לקוח, זה יכול להיות עם ילד, עם הורה, וכמובן עם בן זוג, או לא משנה, מאהב, חבר, לא חשוב איך נקרא לזה, תמיד יהיו שם דברים. זאת אומרת, מעבר לעוד פעם, יש שותפות, יש חיבה, יש כיף, יש כל מיני דברים, אבל כל הזמן עולים דברים, וכמובן ככל שהקשר יותר משמעותי במרכאות, ואני אומרת במרכאות כיוון שאין קשר שהוא אינו משמעותי, אפילו פגישה עם השכן שלוחץ לי על איזה נקודה, זה משמעותי, כן? זה משמעותי כי זה מעורר אותי, זה בא לעורר אותי. אז נניח שאני מתייחסת לקשר לזוגיות שנרקמת, או לחברות, או לדברים כאלה, והבן אדם שם נמצא, על מנת לשקף לי, ואני צריכה להבין שא', כמו שאמרנו, הוא לא אחראי על האושר שלי, וזה בכלל לא תפקידו, להפך, אני אחראית על לא לצפות ממנו את הדברים האלה, והדבר העוד יותר חשוב, זה ביני לביני, מה שעולה שם, מה שנוגע בי, מה שמעציב אותי, מה שמאתגר אותי, מה שפוגע בי, מה שלוחץ עליי, מה שמוציא ממני כל מיני דברים. אלה ניב, איזה מתוק שאתה פה, וואו. אז כל... רלוונטי. כל הדברים שנלחצים, כן? כל הכפתורים האלה שנלחצים, הם מנגנים, כן? זה הבן אדם שמולנו מנגן עלינו, הוא מנגן על דברים, ואנחנו, התפקיד שלנו זה להסתכל פנימה ולעשות את תהליך הניקוי. לא תמיד צריך גם להבין את זה, כן? זה אפשר לדבר על זה פעם בקרוב, אולי נדבר באמת על העניין הזה של הווריאציות, לא משנה איך נקרא לזה, אבל זה התיקון, ה-rectification הזה שאנחנו צריכים לעשות בתוכנו, שבעצם כל העולם בא לשקף לנו על מה אנחנו צריכים לעבוד.
והתקופה הזאת של הקורונה היא גם מאוד חזקה, אם אנחנו מסתכלים על, על מה אנחנו צריכים לעבוד ברובד הגלובלי, כי כל דבר שמופיע בחיים שלנו הוא קשור אלינו. אבל אני לא נכנסת לזה עכשיו, אני מתרכזת בקטע של היחסים. אז החלק הראשון שאנחנו מדברים עליו זה העוגן הפנימי. זאת אומרת, אני צריכה לזכור שאני בתוך עצמי, וכל דבר שקורה בחוץ הוא לטובתי, על מנת שאני אנקה ואתקן דברים בצורה שבה אני רואה את העולם, וביחסים שלי עם הנשמה שלי, ואיך שתראו את זה, עם הבריאה, עם לא משנה, זה לא משנה המונחים, בסופו של דבר התחושה היא אותה תחושה, יש התרחשות פנימית שמוקרנת החוצה, ואם אנחנו מסתכלים על החוץ כעל הפרוג'קטור, כעל מה שמוקרן החוצה, אנחנו יכולים לקבל את הסימני דרך לתוך עצמנו. זה חלק אחד. חלק השני, שהוא מאוד מאוד מעניין, זה העניין של הבלגן, הארון המבולגן. מהו הארון המבולגן? וזה קצת קשור גם למה לתרגיל שנתתי לכם בסוף הלייב הקודם, תחזרו ותקשיבו. זה המקום שאנחנו, כשאנחנו מסתכלים על בן אדם, ושוב, אני כרגע מתייחסת לזוגיות, אוקיי? לקשר אינטימי בין אנשים. כשאנחנו מסתכלים על, למשל, אם אני מסתכלת על גברים, או נשים, או גברים מסתכלים על נשים, או אנשים שהם יוצרים מערכות יחסים אינטימיות בני אותו מין, זה לא משנה, אבל אני מסתכלת על הפוטנציאל שמולי. אם אני מסתכלת עליו לפי המגירות, כן, יש ארון, ובארון יש כל מיני מגירות, ובאחת המגירות זה מגירת הזוגיות. ובמגירת הזוגיות יש לי דברים שם מקופלים ומסודרים, זאת אומרת, כל מיני אמונות ומחשבות ותוכנות וזיכרונות וקעקועים נשמתיים ואישיותיים, יותר נכון, אישיותיים, שאומרות לי, אומרים לי, איך זה צריך להיות כשזה בזוגיות. זאת מגירה. עכשיו, ליד זה יכולה להיות מגירה אחרת, מגירת חבר. חבר שהוא לא בן זוג, שאין קשר אינטימי איתו. שם יש דברים אחרים שצריכים להיות, וכן הלאה וכן הלאה. יש לי מגירות או מדפים, או לא משנה כל אחד איך שהוא אוהב את זה. אני אוהבת את זה בסלסלאות יפות בתוך המדפים. אוקיי, עכשיו, כל תוכנה כזאת, רק מצליצה פה, אוקיי. כל תוכנה כזאת שיש לי לגבי איך זה צריך להיראות, מגבילה אותי ומצמצמת את היכולת שלי להסתכל על האדם שמולי בתור באמת לחוש את מה שקורה ביני לבינו ברגע הזה. אני אתן דוגמה. אם יש לי ידיד או לא בן זוג ואני לא רואה בו פוטנציאל לזוגיות, אוקיי? אין לי את התוכנה הזאת. הוא ידיד. אז אני יכולה להיות איתו נורא נורא חופשייה. אני יכולה, לא, אני לא מבקרת, אני לא מסתכלת, נגיד, איך הוא לבוש, איך הוא מתנהג, כי אין לי את הרעיון שאני צריכה להכניס אותו לסלסלה או למגירה או למדף של הזוגיות, ששם יש חוקים מאוד סטריקט כאלה, כן? אני, הבן זוג שלי לא יכול להיות כזה וכזה, או אני צריכה שהבן זוג שלי יהיה כזה וכזה, כן? זה ממש דרך אגב מתחבר בול לתרגיל של סוף הלייב הקודם. אז אני הרבה יותר שיפוטית והרבה יותר דרמטית אם אני מחליטה שהבן אדם הזה, המיינד שלי, שם עליו את התווית של אתה צריך להיכנס לסלסלת הזוגיות. זאת אומרת, כל עוד יש לי חברים שאין לי את התווית עליהם, אני לא שמה את התווית הזאת או לא רוצה את התווית הזאת, אז החופש ביחסים הוא מדהים וכל אחד הוא, ולי הרבה יותר קל להיות בעוגן שלי, ואני מאפשרת לבן אדם השני להיות בעוגן שלו, והכל זורם. ואז כשאתה לוקח את אותו בן אדם, ופתאום אתה מחליט שאולי הוא הפוטנציאל שלך, הוא נכנס לתוך המגירות הקטנות עליו ב-15 מידות, אתה מכניס אותם לשם, כן? את הבן אדם לשם, ואז השיפוטיות מתחילה לעבוד שעות נוספות, זאת אומרת, מה? האם הוא בן זוג שלי, אני לא יכולה שהוא יתלבש ככה. אם הוא בן זוג שלי, אני לא יכולה שהוא לא ידבר על זה ועל זה, או שהוא לא יקשיב לי לעומק פה, או שהוא לא, כל מיני, מתחילה להיות מערכת שיפוטית נורא נורא חזקה, בגלל שיש לנו
אנחנו רוצים שהארון יהיה נורא נורא מסודר, שכל דבר יהיה בסלסייה שלו. ואז מה קורה? בעצם אנחנו לגמרי לא ב-here and now, אנחנו בכלל לא מבינים את הקשר, אנחנו לא מבינים את המהות של הקשר. המהות של הקשר היא לא התווית ששמים עליו, אלא ההתרחשות, האינטראקציה ברגע. עכשיו, זה מדהים, מכיוון שהרבה פעמים, ואני בוחנת את זה לא רק אצלי, אלא גם עם אנשים שאני עובדת איתם ואני רואה את זה קורה אצלם, כן? כל עוד אין את התווית, היחסים מדהימים. בשנייה ששמים את התווית, בום, מתחילות כל מיני רעידות אדמה. עכשיו, היופי הוא לא לפחד מרעידות אדמה, אלא פשוט לא לשים תווית. מכיוון שבעצם מה שצריך לקרות בין שני אנשים, הוא יקרה גם אם נשים עליו את התווית, וגם אם לא, הוא אפילו יקרה בהרבה יותר זרימה ובהרבה יותר שמחה בלי התווית. ואז גם אנחנו, אם אנחנו, ואני מתחברת לעוגן שוב, כי זה צריך לבוא ביחד, העוגן הפנימי גם משאיר אותי כל הזמן בהתבוננות, כי גם אם משהו קופץ שם, כן, תוכנה קופצת, יש כזה, אתם יודעים, ההודעות האלה על המחשב, שפתאום קופץ לך משהו, ואם אתה לא בדיוק יודע ואתה לוחץ על משהו לא נכון, זה מתחיל לעשות כל מיני דברים, אז תמיד צריך לזכור שההודעות האלה, או מערכת ההפעלה, או התוכנות, כן, מודיעות כל מיני הודעות, זה משהו שאני צריכה לטפל בו פנימה. וככל שאני יותר אשחרר דברים ואסכים לארון מבולגן, זאת אומרת, אני לא מכניסה את הבגדים לתוך תבניות, אני פשוט נותנת להם להיות איפה שבא באותו רגע, אז יכולה להיות כזאת זרימה של צמיחה הדדית. עכשיו, אני שוב, מזכירה לכם, הבן אדם מולנו הוא מראה, הוא לא חייב לעשות שום דבר. ברור שיש אנשים שבאים לחיים שלנו לזמן קצר, הם באים לעורר לנו משהו וקורה משהו שם, ואנחנו, אם עשינו את העבודה, אנחנו באופן טבעי לא צריכים את השיקוף הזה, אלא אם... היי, אולף. Sorry you can't understand, but maybe you feel the energy. אז אני אחזור רגע למשפט. אנשים מופיעים בעולם שלנו לפעמים לרגע אחד, לשבריר שנייה, כדי לשקף לנו משהו מסוים. אם עשינו את העבודה שם, והבן אדם ממשיך להיות שם, נהדר. אם הוא לא ממשיך להיות שם, הוא לא צריך להיות שם. אם אנחנו לא עשינו את העבודה, ונפטרנו מהבן אדם הזה כי הוא נורא ירגיז אותנו, אולף, תנק יו. אז אנחנו נקבל את אותו שיעור מהבן אדם שאחרי, כי השיעורים הם שלנו, העולם הוא שלנו, ואפילו אותם גברים או נשים שמופיעים מול עינינו, הם בסך הכל ניצבים בסרט שלנו. ואם אנחנו לוקחים פול אחריות על להיות מוכנים לחיות עם עוגד פנימי ועם ארון מבולגן, זה לא חייב להיות, אל תיבהלו, כל אוהבי הסדר, גם אני אוהבת סדר, לא מבולגן ברמה הפרקטית, אלא מבולגן מבחינת שאנחנו כל פעם מחזירים את הדברים לאיפה שבא לנו להחזיר באותו רגע. מסודר, אוקיי, מקופל, אל תכעסו עליי, אל תגידו שאני מטיפה לארון, לבלגן בארון, אבל כן, שתהיה פה בתוך המוח הזה תנועה בין המגירות, והסכמה פשוט להיות נוכח מול מה שקורה. ואני יכולה, אני אסיים ואומר שאני ניצבת עכשיו מול מצב נורא נורא מעניין, שבאיזושהי קונוטציה אני בתקשורת יותר קרובה עם בן אדם שהוא חלק מהעבר שלי. עכשיו, הוא לא, אף פעם לא יצא לי מהחיים, אנחנו חברים, אבל יש איזה משהו, פאזה אחרת ביחסים שמתרחשת, וזה מאוד חזק לי המקום של להתבונן שכל מה שעולה שם, א', לא קשור בכלל למה שהיה, זה קשור למה שבתוכי, ואני גם יותר מזה, אני אפילו רואה שכל השיעורים שהיו, Thank you, Olaf, שכל השיעורים שהיו אז, חלק מהם מראים את עצמם בקטנה, וזה אומר לי, הנה תראי, יש רובד מסוים שלא פתרת, והנה בן אדם שזה התפקיד שלו להעיר לך על הדבר הזה, חוזר. אז כאילו תראי את זה, זה רובד אחד. ורובד שני זה שאני רואה איך אני מסתכלת בפתיחות ובזרימה כשאני לא מכניסה אותו לתוך סלסלה או
או מגירה מסוימת, וזה פותח אותי, לאו דווקא ספציפית אליו, בכלל, זה פותח אותי לאינסופיות של עצמנו, לתנודה הזאת האינסופית שיש בתוכנו, שאנחנו באמת אנשים שכל הזמן משתנים וכל הזמן מתפתחים ו... מה אתה כותב פה? אתה משגע אותי. איי! All of his writing interesting things. So I can't, I mean, I'm, you know, you take me away of my mission, as you said, so I need to concentrate and say goodbye, and then I will read again what you're saying. But thank you for the visit. Olaf is from Germany. אז זהו, אז יש לנו הזדמנות באמת להתבונן איך המראות סביבנו יש להם תפקיד אדיר, וגם יכולות לשחרר אותנו מכל הכפייתיות הזאת של איך בן אדם צריך, איך הבן אדם שאני רוצה כביכול להיות איתו בזוגיות, איך הוא צריך להיות, כי בין זה לבין המציאות הקשר הוא רופף ממש, רופף מאוד, כיוון שמה שמגיע אלינו בכל רגע נתון, זה מה שאנחנו צריכים לראות, ומה שאנחנו צריכים לשדרג בתוכנו, לנקות, תוכנות שאנחנו צריכים לנקות. ואם אנחנו לא מבינים את זה, ואנחנו חושבים שיש שם משהו אחר ביחסים, שמישהו צריך לבוא, לענג אותנו, לרומם אותנו, לגרום לנו עושר, וואו, אז גם אנחנו משליחים עליו, גם אנחנו מסירים אחריות מעצמנו, וגם... אנחנו לא בהיר and now. זאת אומרת, כל הדברים האלה קורים בו זמנית, שזה לא, לא ולא, לא טוב, זה לא מביא לשום מקום. ככל שאנחנו יותר בעכשיו, ככל שאנחנו יותר מחוברים למי שאנחנו באותו רגע, וככל שאנחנו רואים את האחר כמתנה שבאה להעיר לנו על איפה אנחנו עוד לא שייפנו דברים בתוכנו, זה ככה היחסים גם יהיו באמת מדליקים. אז זהו, זה מה שאני היום משתפת אתכם. ו... Thanks, Olaf. ותודה לכל מי שהיה איתי, ותודה לכל מי שיצפה בזה אחר כך. ואני מזכירה לכם, הלייבים הקודמים שלי הם גם פה בעמוד, אבל הם גם ביוטיוב, בערוץ שלי גיא אריאל, פשוט יכנסו. יש שם את כל הלייבים לפי הסדר, ועוד ממתקים. וגם מזכירה לכם שיש מדריך לאהבה עצמית שנקרא ארץ המראה, שמאוד מאוד עוזר להתחבר פנימה ולגלות את הקסם הפנימי שבתוכנו, והמדריך הזה אני אשים לו, אני אשים קישור באחת התגובות, מי שעדיין לא הוריד אותו, וזהו, ונתראה, אנחנו נתראה ביום ראשון הבא. נשיקות. ביי ביי.